אנשים יקרים, בבקשה, תעשו את הטלפונים עכשיו. לא, זה היה זה. זה לא תחלות. השם, נחזור על מה שהתחלנו בסוף השיעור בשבוע שעבר. אנחנו נמצאים בתורה ח', חלק שני, בליקוטי מוהר"ן, פיקוד תוכחה. וכמו שהזכרנו, התורה הזאת נקראת הצוואה של רבנו. שכל מה שרבנו אמר, הייתה התורה האחרונה, שרבנו אמר שבועיים וחצי לפני פטירתו. ומקובל בברסלב שכל התורה הזאת, העצות והדעת שרבנו מגלה, זה כמו הצוואה שרבנו השאיר לנו. בסוף השיעור, בשבוע שעבר, התחלנו לדבר על נקודה שרבנו מגלה פה בתורה, שזה אחד היסודות וגם הסודות הכי גדולים שרבנו דיבר עליהם כל ימי חייו, ורבנו זיכה אותנו לדעת את הדבר הזה לפני פטירתו, כי זה תיקון שאנחנו יכולים לפעול בו ולהשתמש בו בעזרת השם עד ביאת משיח צדקנו. אז רבנו אומר, רבנו מעורר שאלה שהשאלה הזאת נמצאת בהרבה ספרים. זה כבר הזוהר הקדוש שואל את השאלה הזאת, רבנו הארי ועוד ספרים שהם שואלים את השאלה הזאת, ורבנו אומר כך: כתוב בספרים הקדושים שבשעה שאדם לומד תורה ומתפלל ועדיין הוא לא זכה להיות נקי לגמרי ממידות לא טובות, בפרט מתאהבות העולם הזה. זה כמו כולנו יודעים שזה לא כל כך פשוט וכל כך קל לצאת מתאהבות העולם הזה. מן הסתם כולנו יכולים להעיד על זה. ואז רבנו מביא את מה שכתוב בספרים, שכשכל עוד האדם לא מתוקן לגמרי, שזה למעשה רובנו ככולנו נמצאים במצב הזה, אז הבן אומר שכשאדם מתפלל או לומד, הסיטרא אחרא בולעת את התורה ואת התפילה שלו. ואז אנחנו נמצאים בבעיה מאוד גדולה. אנחנו נמצאים בבעיה מאוד גדולה. כי מה התקנה שלנו? אם אנחנו רוצים להגיע לאמת, אז זה על ידי העצות שהצדיקים ושהתורה נותנת לנו, ועל ידי תפילה. עכשיו רבנו אומר לנו פה בעיה גדולה מאוד, שברגע שאנחנו מתפללים ולומדים, הסיטרא אחרא לוקחת לנו את התפילות ואת התורות. אז אם כך, מה התקנה שלנו? זה כמו, זה מצב שנקרא מלכוד. אנחנו לכאורה במלכוד, מה נעשה? כמובן שיש לזה תקנה, אבל השאלה היא שאלה. השאלה היא שאלה מאוד חשובה, מאוד עמוקה, וראיתי שהרבה מגדולי הצדיקים התקשו בשאלה הזאת, שאלו אותה, וגם כל אחד לפי דרכו ניסה להסביר באמת מה אנחנו יכולים לעשות. הרי רובה דירובה של כולנו, בוודאי שעדיין לא נמצאים בתיקון שלם, ואנחנו רוצים, ברוך השם, רוצים להתחזק, רוצים להשתדל, ללמוד, להתפלל. אם כך, מה נעשה? אז בפרט שקצת, עוד קצת של השאלה הזאת, שראיתי שהיו כמה מגדולי המקובלים שמביאים מביאים לזה עוד צד לשאלה, שהזוהר הקדוש אומר שבשעה שאדם שעדיין הוא שקוע בתאוות העולם הזה עושה מצוות ולומד תורה, אז כתוב בזוהר הקדוש שהקדוש ברוך הוא לוקח את התורה שלו ואת המצוות שלו ונעשה מזה ריח ניחוח אישי לשם, מהתורה והתפילה והמצוות שאדם עושה. אז יכולה, פה כבר יש לנו סתירה, זה כבר סתירה, איך זה מתקיים?
שמצד אחד הזוהר אומר שעשית רח הבולה את התפילות, מצד שני הזוהר אומר שזה עולה ריח ניחוח לשם. אז זה עוד צד של כל הבעיה. התשובה הרגילה שרוב הצדיקים מביאים זה שזה קודם כל, זה נכון, שאדם עדיין לא מתוקן, באמת עשית רעך, לוקחת את התורה ואת התפילה שלו. אבל מה? ברגע שאדם עושה תשובה, אדם מתחרט, אדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, זוכה קצת להתבודד, להגיד לשם, אני רוצה אותך, יש לי כיסופים אליך, אני מתגעגע אליך, שזה כל זה, זה בחינה של תשובה. אז על ידי התשובה שלנו, אנחנו מוציאים את מה שעשית רעך הבלה, אנחנו מוציאים אותה בחזרה, ומחזירים את זה לקדושה. זו התשובה שרוב הספרים, ברוב הספרים והצדיקים, ככה הם כותבים. בתורה הזאת, רבנו, הוא מלמד אותנו עוד דרך ועוד יסוד. זה לא סתירה למה שכתוב בספרים האחרים, אבל רבנו מעמיק מאוד את הנקודה הזאת. אבל על כל פנים, זה צריך לדעת. שברגע שאדם זוכה קצת בתפילה, בהתבודדות, אולי בלילה, אולי בקברות צדיקים, אולי בשדה, הוא מרגיש קצת איזה כיסופים, געגועים, הוא מתחרט על, על מה שהיה, הוא מתחרט על זה שהוא רחוק מהקדוש ברוך הוא. קשה לו, הוא מתגעגע לקדוש ברוך הוא. שכל זה זה נקרא תשובה. כשאדם מתגעגע לקדוש ברוך הוא, זה נקרא שהוא עושה עכשיו תשובה. אז בתשובה הזאת, גם מה שהם לקחו מאיתנו, לאט לאט אנחנו מתחילים להוציא מהמעשית רעך, ולעתיד לבוא אנחנו נזכה להוציא את כל מה שהיא בלה מאיתנו. ואז היא תצטרך לשלם את זה עם ריבית. כלומר, בגלל שהיא לקחה, היא גזלה, אז כתוב שכל גזלן צריך לשלם פי שניים. אז עשית רעך צריכה לשלם לנו פי שתיים. על כל תורה שהיא לקחה, היא תצטרך לשלם לנו פי שתיים. אז על כל פנים, אנחנו פועלים את זה לפי מה שכתוב בכל הספרים הקדושים, על ידי התשובה שלנו. אבל כמו שהתחלנו לדבר בסוף השיעור בשבוע שעבר, אבל פה רבנו הוא קצת עולר בדרך אחרת. ורבנו מתחיל לספר לנו שיש איזושהי מציאות, שזה נקרא תפילה בבחינת דין. המושג הזה בליקוטי מוהר"ן חוזר כמה פעמים, ורבי נתן מרבה מאוד להביא אותו בליקוטי הלכות. אבל מאוד קשה מתוך דברי רבנו להבין מה עומק הדבר, מה רבנו התכוון שהוא אמר תפילה בבחינת דין. רבנו אומר שיש כזה דבר שתפילה היא בבחינת דין, וצריך בעל כוח גדול שיוכל להתפלל תפילה בבחינת דין. כמו פנחס בעת שכינה על מעשה זמרי שכתוב בתהילים ויעמוד פנחס ויפלל מלמד שעשה פלילות עם קונו. אז רבנו אומר שהתפילה שבבחינת דין, עשית רעך באה לבלוע את התפילה הזאת. כי עשית רעך חושבת שהתפילה הזאת זה החלק שלה. כמו שאר התפילות הלא טובות, אז היא חושבת שגם זה, ואז היא בולעת את התפילה הזאת. אז עשית רעך בולעת את התפילה הזאת. אומר רבנו, אבל מכיוון שזה בא מצדיק, שהוא נקרא הבעל כוח הגדול, התפילה הזאת זה תפילה מיוחדת. התפילה הזאת באמת נכנסת לתוך עשית רעך וגורמת לעשית רעך להחזיר לקדושה ולהקיא את כל מה שהיא בלעה מאיתנו. זה פלא גדול. יש כזה סוד שיש כזאת תפילה שנכנסת לבית הבליעה של עשית רעך והיא מחזירה לקדושה את כל מה שעשית רעך לקחה מאיתנו. זה למעשה, זה כל מה שרבנו אומר על התפילה מבחינת הדין. רבנו פה גילה, פתח לנו כפתחו של מחט, אבל חיסה קילומטרים של קילומטרים של מסכים והסתרות, מה זה בעצם הדבר הזה שנקרא תפילה מבחינת דין. רבנו לא מגלה לנו. אז כדי שאנחנו קצת נוכל להבין ולהתבונן יותר לעומק הדבר, אז רבנו רמז לנו רמז. באיזה כיוון אנחנו יכולים ללכת ולחקור ולחפש את המשמעות של הדברים. כשרבנו מפנה אותנו, כשהוא מדבר על התפילה, על התפילה בבחינת דין, אז רבנו אומר, זה כמו התפילה שפנחס התפלל בשעה שהוא עמד במחנה. מה זה היה המעשה של פנחס? המעשה הזה מובא בשתי מקומות בגמרא, במסכת סנהדרין, בדף מ"ד ובדף פ"א. והגמרא שם מספרת שאחרי שהיה כל המעשה של זמרי בן סלוש, שהוא היה נשיא שבט שמעון, וכמו שאנחנו יודעים, קראנו
את המעשה שלו בסוף פרשת בלק, אז אמרי בן סלו פגם, לקח מדיינית ופגם איתה, ושבט שמעון כיסה על כל המעשה הזה, ופנחס קינה, הוא הרג את זמרי ואת המדיינית. לאחר מכן התחילה מגפה להכות בשבט שמעון בגלל שהוא שיתף פעולה עם זמרי. ואז כתוב על דוד המלך אומר בתהילים, ויעמוד פנחס ויפלל. מה זה הלשון הזאת ויפלל? למה לא כתוב ויתפלל? למה כתוב ויפלל? הוא אומר, הוא התפלל, התפילה של פנחס הייתה שהקדוש ברוך הוא יבטל את הגזרה של המגפה. הוא רצה לבטל את הגזרה של המגפה. אז על זה אומר דוד המלך בתהילים, ויעמוד פנחס ויפלל. אז על זה אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, מה זה הלשון ויפלל? מלמד שעשה פלילות עם קונו. פנחס עשה פלילות עם הקדוש ברוך הוא. מה זה המשמעות הזאת? פלילות? אומר רש"י מסביר את המילה פלילות, רש"י אומר, מלמד שפנחס רב עם הקדוש ברוך הוא. פלילות זה ריב, הוא רב עם הקדוש ברוך הוא. איזה מין מריבה הוא עשה עם הקדוש ברוך הוא? זה לא מובן. מה פתאום פנחס רב עם הקדוש ברוך הוא? עכשיו יש מגפה על שבט שמעון, תתחנן, מה אתה רב עם הקדוש ברוך הוא? לכן, אומרת הגמרא, שמלאכי השרת לא הבינו מה פתאום בן אדם רב עם הקדוש ברוך הוא, זה נקרא חוצפה כלפי שמיה, אומרת הגמרא, וביקשו מלאכי השרת לדחותו, הכוונה להרוג אותו. מלאכי השרת תבעו דין מיתה על פנחס. וכמו שאמרנו, שמלאכי השרת זה לא כמו עורכי דין היום. צריך לדעת, אם הם טוענים, גם הקטגורים, גם הסניגורים, שמה למעלה, זה משפט אמת. היום בארץ אין משפט אמת, זה הכל שקר. זה הבסיס של המשפט, שהמשפט בארץ היום. אבל למעלה זה משפט אמת. אז המלאכים רואים חוצפה כלפי שמיה. מה זה צדיק, יהודי, רב עם הקדוש ברוך הוא? אתה רוצה משהו? תתחנן, תבקש בדרך ארץ. מה זה לריב עם הקדוש ברוך הוא? ביקשו מלאכי השרת לדחותו. אומרת הגמרא, שאמר להם הקדוש ברוך הוא למלאכים, הניחו לו, יבוא קנאי בן קנאי, משיב חמה בן משיב חמה, וראויה שתהיה כפרתו זו הולכת ופועלת עד כל הדורות, עד עולם. כל הדורות. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא אמר להם, לא רק שאני מקבל את התפילה שלו ואני מבטל את הגזרה של המגפה, אלא התפילה הזאת כל כך רצויה ואהובה בעיניי, שאני אשתמש בה, היא תעמוד לזכות לעם ישראל כל הדורות. לכאורה זה פלא. הרי המלאכים, לכאורה המלאכים צודקים, הם טוענים טענה. מה פתאום בן אדם רב עם הקדוש ברוך הוא? והקדוש ברוך הוא לא רק שהוא לא קיבל את הטענה שלהם, אלא עוד אומר להם הפוך. התפילה הזאת כל כך רצויה בעיניי, שתהיה הולכת ומחפרת כל הדורות. אז לא מובן כל הסיפור הזה. מה היה פה? מה הסתתר פה? אנחנו יודעים שהסיפורים של הגמרא, הסיפורים שבגמרא יותר עמוקים מההלכות שבגמרא. זה כל הסודות, זה באגדתות, בסיפורים של הגמרא. אומר הגאון מווילנה על הגמרא, שהיה אחד היחידים שהיה לו את העזות דקדושה לפתוח את הנושאים האלה, רוב המפרשים לא רצו לעסוק בזה. אומר הגאון מווילנה, ועיין בגמרא במסכת ברכות שיש מעין זה, סיפורים דומים מעין הסיפור של פנחס. הגמרא במסכת ברכות בדף למד א' מספרת על כמה אנשים גדולים, צדיקים, שהתפללו כמו פנחס, תפילה בבחינת דין. התפילה הראשונה הגמרא מביאה, התפילה של חנה. חנה כתוב, ותתפלל חנה על השם. הגמרא, חז"ל שואלים, למה כתוב ותתפלל חנה על השם? הרי מה צריך להיות כתוב? ותתפלל חנה אל השם. אז חז"ל עומדים לדייק את הלשון הזה. מה זה ותתפלל חנה על השם? אומרת הגמרא שחנה עשתה ריב עם הקדוש ברוך הוא. היא הזמינה אותו לדין תורה. שמעתם פעם שצדיק או צדיקה מזמינים את הקדוש ברוך הוא לדין תורה? מה היא אמרה? חנה, היה לה רצונות וכיסופים גדולים מאוד שתזכה שיהיה לה בן. בעל צדיק היה לה, אלקנה, אבל היא רצתה בן. יש דעה בחז"ל, שתי דעות בחז"ל, בת כמה הייתה חנה שהתפללה את התפילה הזאת. יש אומרים שהיא הייתה בת 130. 130 שנה, נניח שחנה התחתנה בערך בגיל 20, זה היה הגיל שמתחתנים בדרך כלל. נניח שהתחתנה בגיל 20, פירוש הדבר ש110 שנים היא מתפללת על בן. היא לא מתייאשת מלהתפלל על בן. הרי בטבע ודאי שהיא כבר לא יכולה ללדת. מאיפה אנחנו יודעים את זה? אפילו אצל שרה,
שהייתה הרבה דורות לפני חנה, בגיל 90, זה היה נס שהתעברה וילדה את יצחק. אבל כתוב שחנה, ששרה אמרה, אחרי בלותי הייתה לי עדנה, אחרי שזקנתי חזרתי לימי נעוריי. אז אצל חנה, שבגיל, איך השאלה היא, איך חנה בגיל 110 לא מתייאשת מלבקש עוד בן? את רוצה שהקדוש ברוך הוא, מה, בסדר, זה התיקון שלך בעולם שלא יהיה לך בן. מה, הצדיקה, ברוך השם, יש לך שכר, יש לך, אלקנה אומר לה, הרי אני טוב לך מ-100 בנים, יש לך כזה בעל צדיק שאוהב אותך. אבל חנה, כתוב בספרים הקדושים, שידע ברוח הקודש, שצריכה לרדת נשמה קדושה מאוד מאוד לעולם. ידע שצריכה לרדת נשמה מאוד קדושה לעולם, שעתידה לפעול פעולות בשביל כלל עם ישראל לכל הדורות. ומה הפעולה שהייתה צריכה לעשות, הנשמה הזאת? לגלות את המלך הנצחי של עם ישראל. ובאמת, כמו שאנחנו יודעים, חנה ילדה את שמואל הנביא, שהוא גילה את דוד המלך, שמשך את דוד המלך, ובעצם פה נקבעה המלכות של עם ישראל לכל הדורות. חנה בגיל 110 התפללה. עד גיל 110 התפללה ברחמים ותחנונים, התחננה וביקשה, ניסתה לרצות הקדוש ברוך הוא בכל הדרכים שבעולם, לא הועילה שום דבר. היא אמרה, אני כבר בת 110, עד כמה אפשר ללכת בטוב? אומרת הגמרא שבגיל 110 החליטה לשנות את דרכיה. היא באה לקדוש ברוך הוא, אז היה הבית מקדש, זה היה משכן בשילו, היא באה למשכן בשילו, והיא אמרה לקדוש ברוך הוא, תראה, בוא, אני אסביר לך משהו. היא החליטה להסביר משהו לקדוש ברוך הוא. היא אמרה לו, תראה, יש הלכה, אתה כתבת בתורה, יש פרשה שנקראת פרשת סוטה. מה זה פרשת סוטה? אישה שנסתרה, התייחדה עם גבר, היא הייתה באיזה חדר סגור עם גבר, גבר זר, אישה נשואה הייתה עם גבר זר, אבל היא לא עשתה שום דבר שם, היא רק נסגרה שם. בעלה ראה שהיא נסגרה בחדר הזה, והוא מקנה לה, הוא קנאי, הוא לוקח אותה, התורה אומרת, שיקח אותה למשכן, אז המשכן, אחר כך בבית המקדש, והכהן ייתן לה לשתות, זה נקרא מי סוטה. יש מים מיוחדים, דרך מיוחדת, שהתורה מגלה לנו, שישתה את המים האלה, שהיא תשתה. ואם היא חלילה באמת בגדה בבעלה, באותה שנה היא תמות. ואם היא לא בגדה בבעלה, בגלל כל הבושה והצער שהיה לה בכל המעשה הזה, אז הקדוש ברוך הוא מבטיח לה ונפקדה בבן, בזרע. באותו שנה הייתי ילד בן. אם היא לא עשתה שום דבר, רק התיירדה שם, אבל לא עשתה שום דבר, על כל הצער והבושה שנגרם לה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מבטיח לך, יהיה לך בן. אז חנה, שהייתה תלמידת חכם, וידעה את כל זה, היא באה ואמרה לקדוש ברוך הוא, תראה, אני רוצה להגיד לך משהו. אני 110 שנה, כבר בת 110, 90 שנה אני מבקש לך בן, לא הולך בטוב. אני הולכת לעשות כזה מעשה. אני הולכת עכשיו להתייחד עם גבר זר. ובעלי אלקנה, הוא קנאי. אלקנה בן 110, הוא מקנה. שאוהבים, אז גם בגיל 110 מקנים. אז היא אמרה לו, אני יודעת שאלקנה הוא קנאי. אני מכירה אותו, הוא אוהב אותי. ואז הוא יביא אותי פה למשכן לשתות מי סוטה. אני כמובן לא אעשה שום דבר. ואז, מכיוון שאני נקייה, אני אהיה נקייה, הרי אתה כתבת בתורה שאני אפקל בבן. אז ממילא אתה תיתן לי בן, אתה חייב לתת לי בן. אני מכריחה אותך לתת בן. אז היא אמרה, חנה לקדוש ברוך הוא, למה לך כל הסיפור הזה? שמה אתה צריך את כל הסיבובים האלה, שאני אעשה כאלה מעשי, ואלקלה כזה צדיק, למה צריך לגרור לו כאלה עוגמות נפש? מה אתה צריך את כל זה? תן לי בן ונסתדר. אני לא רוצה יותר מאשר בן. אז הקדוש ברוך הוא אמר, כאלה תפילות, כאלה דיבורים, אז אני כבר אין לי ברירה. חנה כביכול הכריחה את הקדוש ברוך הוא לתת לבן, ובאמת, באותה שנה היא נפקדה וזכתה להוליד את שמואל הנביא. הנביא השני בכל הדורות. אז על זה אומרת הגמרא, ותתפלל חנה על השם. זה לא בתחנונים, זה בדין. מקרה נוסף שהגמרא מביאה, זה היה במעשה שהיה בהר הכרמל. עם ישראל בתקופת אליהו הנביא, היה לו ניסיון מאוד גדול בעבודה זרה. אנחנו לא מכירים את זה, אבל היצרה של עבודה זרה היה מאוד מאוד גדול. ועם ישראל קצת עבד את הקדוש ברוך הוא וקצת עבד את הבעל. זו הייתה עבודה זרה הנפוצה באותה תקופה. ואליהו הנביא מוכיח את עם ישראל ואומר לעם ישראל, עד מתי תפסחו על שתי הסעיפים? תחליטו, מה אתם רוצים? אתם רוצים את הקדוש ברוך הוא? שאתם רוצים את הבעל? וכמו שהיום, מה אנחנו רוצים? את העולם הזה או רוצים את הקדוש ברוך הוא? אז גם יש כזה בחינה, גם היום, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים?
ככה, בדרך הזאת, אליהו הנביא דיבר עם הקדוש ברוך הוא. אבל אומרת, עם עם ישראל. אבל אומרת הגמרא שאליהו הנביא בא לקדוש ברוך הוא, ואמר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לדעת מה בדיוק הטענה שלך כלפי עם ישראל. מה זאת אומרת מה הטענה שלי כלפי עם ישראל? עובדי, אתה בעצמך אמרת להם, אתם עובדים עבודה זרה. אומר, לה, אומר אליהו הנביא לקדוש ברוך הוא, הם לא אשמים. למה הם לא אשמים? כי אתה סיבות את ליבם אחורנית. אתה גרמת להם את הדבר הזה שיש להם כזה יצרה. המפתיע שהגמרא ממשיכה ואומרת, מניין שהקדוש ברוך הוא הודה לאליהו הנביא שנאמר ואשר הרי אותי. הקדוש ברוך הוא הודה לאליהו הנביא. הוא אומר, אתה צודק, אני עושה תשובה. כביכול, הקדוש ברוך הוא עושה תשובה. על זה שהוא נתן בעם ישראל כזה יצרה גדול. על זה, על כל הגמרות האלה של פנחס, של חנה, של אליהו הנביא, על זה שואל הגאון מווילנה, מה זה הדבר הזה, כזאת מין תפילה? איזה מין תפילה זאת שצדיקים כאלה גדולים מתפללים כביכול רבים עם הקדוש ברוך הוא, כל אחד בדרכו. אליהו הנביא אומר לקדוש ברוך הוא, הם לא אשמים בעבירות, כביכול מי אשם בעבירות? אליהו הנביא אומר לקדוש ברוך הוא, כביכול אתה אשם בעבירות. והקדוש ברוך הוא מודה לאליהו הנביא. אז זה צריך להבין מה זה הדבר הזה. אז אומר הגאון מווילנה, הוא אומר, יש עולמות רוחניים. מעלינו, בתוכנו, יש עולמות רוחניים. ויש עולמות רוחניים שאנחנו משיגים אותם, ומותר לנו להתבונן בהם וללמוד אותם, וגם לפעול על פיהם. כמו שיש מקום מאוד גבוה, שזה נקרא מדרגת ארי חנפין, י' ג' מידות של רחמים, הקדוש ברוך הוא גילה לנו, אמר לנו, הוא אמר לנו, אני אגיד לכם איך לפעול משם רחמים, ותפעלו, מתי אנחנו פועלים משם רחמים? בי' ג' מידות של רחמים, שאנחנו אומרים, כן, רחום וחנון, ערך אפיים, אנחנו עולים למקום הזה, וכפי כוונת הלב, אז ככה אנחנו ממשיכים רחמים מאוד גדולים, מהמקום הזה שנקרא ארי חנפין, ומותר לנו, עד רבה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הדרך הזאת, אז זה נחשב לנו, כשאנחנו עושים את זה, גם זה נחשב לנו למצווה, אבל יש מקום, יש אין ספור מדרגות, יש מקום שכתוב בספרים הקדושים, שעל זה נאמר הוא במופלא ממך, אל תחקור. יש מקום שאסור להסתכל במקום הזה. המקום הזה בקבלה ובחסידות זה נקרא רשע דלא התיידע. תרגום הראש שלא נודע. זה בארמית רשע דלא התיידע. זה מקום שאסור לאדם להתבונן במקום הזה. אסור לנו להתבונן בזה. ומכיוון שכל הסתכלות במקום הזה יכול לגרום לבלבול דעת מאוד גדול, לכן אסור לנו לעלות ולהתבונן במקום הזה. אומר הגאון מווילנה חידוש מאוד גדול. אבל זה נכון בדרך כלל. ברוב הזמנים, ברוב המצבים, אסור להתבונן במקום הזה. אבל יש זמנים שעם ישראל צריך המשכה של רחמים גדולים, צריך המתקה גדולה מאוד. זה תנאי אחד, והתנאי השני שיש צדיק מאוד מאוד גדול מיחידי הדורות, צדיק קדוש מאוד מיחידי הדורות, ואז אם עם ישראל צריך לזה, ויש את הצדיק הזה, מותר לצדיק הזה זמנית, רק זמנית, לעלות למקום הזה שנקרא רשע דלא התיידע. הוא עולה בתפילה שלו למקום הזה, והוא פועל בשביל עם ישראל מהמקום הזה שנקרא רשע דלא התיידע. וכשהוא עולה למקום הזה, איך הוא פועל? למה זה כל כך פועל רחמים על עם ישראל? כי במקום הזה יש סוד, ואין לנו לקשות שום קושייה מהמקום הזה. לנו אסור לקשות שום קושיות. גם אם אנחנו יודעים משהו על המקום הזה, אסור לנו לקשות משם הקושיות. ובמקום הזה, גלוי וידוע, כך הצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, שזה גלוי וידוע במקום הזה, שהקדוש ברוך הוא עשה, עושה ועתיד לעשות את הכל. ומהווה את כל המציאות. הקדוש ברוך הוא עושה את המצוות והקדוש ברוך הוא עושה את העבירות. הקדוש ברוך הוא מהווה כל נשימה שלנו וכל תנועה שלנו. וכל כחוט השערה של מחשבה ורצון שיש לאדם, זה הכל הקדוש ברוך הוא עושה. זה רק במקום הזה זה יהיה גלוי וידוע. לכן אסור להסתכל במקום הזה, כי זה יכול לבלבל אותנו. אומר הגאון מווילנה, אבל שעם ישראל צריך לרחמים מיוחדים, ויש צדיק במדרגה כזאת, מותר לו לעלות אל המקום הזה, מותר, לא, הצדיק לעלות למקום הזה, להתבונן במקום הזה זמן קצר מאוד, הוא לא צריך הרבה זמן, הוא עולה למקום הזה, והוא אומר לקדוש ברוך הוא, מה הטענה שלך כנגד עם ישראל? הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה זאת אומרת, מה הטענה? אתה בעצמך, אתה רואה, תראה איזה עבירות. אתה לא רואה איזה עבירות, אתה יודע איזה עבירות עושים פה, אומר לצדיק. צדיק אומר לו,
במקום הזה, הצדיק אומר לקדוש ברוך הוא, אתה עשית, ואתה עושה, וגם אתה עתיד לעשות את הכל. אם יש פה איזו טענה על עבירות, אז כביכול, כנגד מי הטענה הזאת? כנגדך, לא כנגדה. הרי אתה מהווה את הכל. ואם זה בא בצורה הנכונה, כמו שהגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא מודה לצדיק. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אמת אשר הרי אותי. אני מודה על האמת, תביאו אליי כפרה. מיד הקדוש ברוך הוא מבקש, תביאו שעיר חטאת של ראש חודש, שיהיה לי כפרה, שמייתתי את הלבנה, ונתתי לכם כזה יצרה, ואתם משוגעים רק כביכול, רק בגללי. ומיד, אז אומר הגאון מווילנה, ומיד נמשכים רחמים כל כך גדולים על עם ישראל, שאין, אין שום עבירה שאין עליה תיקון בתשובה. זה, כך כותב הגאון מווילנה, על הגמרא הזאת, במסכת ברכות ובמסכת סנהדרין. מה הלימוד בעצם, רבנו, שרבנו אמר תפילה בבחינת דין, הוא דיבר על הבחינה הזאת. שיש צדיק שעולה לכזה מקום גבוה, ויכול לפעול רחמים כאלה גדולים על עם ישראל. שרבנו אמר את התורה הזאת, שהוא אמר את הדיבור הזה, כמו שהזכרנו קודם, זה היה שבועיים וחצי לפני פטירתו. רבנו לא רצה בזה רק לגלות לנו איזשהו חוכמה, איזשהו תורה, סודות. זה לא זאת הייתה המטרה העיקרית של רבנו. רבנו רצה לגלות לנו פה יסוד מאוד מאוד גדול. בהמשך התורה, כשרבנו אומר תפילה בבחינת דין, אז רבנו אומר בהמשך התורה, וזה בחינת ראש השנה. כי ראש השנה, אז התפילה היא בבחינת דין ומשפט. ועל ידי זה אפשר להוציא את כל החיות מעשית רערה ולהזיר אותה לקדושה. ובדיבור הזה, במשפט הזה, שרבנו אמר עכשיו, שתפילה בבחינת דין זה בראש השנה, זה ביום הדין, כי ראש השנה נקרא יום הדין, ואז אפשר להתפלל תפילה בבחינת דין. רבנו גילה סוד נורא והיום. רבנו גילה פה דבר נורא. במקום אחר רבנו אומר, ראש השנה שלי עולה על הכל. ואנחנו, ברוך השם, התחלנו קצת לקבל איזושהי התנוצצות מהעניין של ראש השנה. אנחנו קצת מרגישים, אנחנו מרגישים קשר עם הפעולות של ראש השנה, ואנחנו צריכים לדעת שאנחנו לא יודעים שום דבר. ברוך השם שאנחנו מאמינים בזה, ברוך השם שאנחנו מתחזקים ומחזקים, אבל אנחנו צריכים לדעת שאנחנו לא מבינים שום דבר מה זה ראש השנה של רבנו. לפני 22 שנה, בראש השנה באומן, אמר לי אחד מזקני ברסלב, אמר לי, 10,000 שנה אחרי תחיית המתים, נתחיל להבין מה נעשה בראש השנה של רבנו באומן. זה בכלל, זה כאלה פעולות וכאלה תיקונים שאין לשאר. והם כל כך גבוהים שהמוח אפילו לא... רבנו אמר, מה אני אגיד? הם בכל כך לא יבינו כלום. וצריך לחכות 10,000 שנה אחרי תחיית המתים, נשמע שיעור בליקוטי מוהר"ן, עוד 10,000 שנה, אז רבנו יתחיל להסביר לנו מה נעשה בראש השנה הזה, שנסענו ושאנחנו נוסעים אליו. אבל אחד הנקודות רבנו גילה לנו פה, רבנו גילה לנו את הסוד תפילה בבחינת דין. כי כשמגיעים לרבנו בראש השנה, אז ודאי אנחנו מתעוררים בתשובה, או עם תיקון הכללי, אחר כך התפילות, והצדיק זה ידוע, זה כתוב הרבה בספרי החסידות וגם הקבלה, שבראש השנה שזכו לנסוע לצדיקים גדולים, הצדיק מאוד עוזר בדין. הצדיק זה סנגור גדול מאוד לכל יהודי שמגיע אליו בראש השנה. לכן מתקופת הבעל שם טוב ואילך היה מנהג תמיד בחסידות לנסוע לצדיק. כי ראש השנה זה לא חג רגיל. הרבה פעמים שואלים את ברסלב איך אתם עוזבים את המשפחה. מי ששואל איך עוזבים את המשפחה בראש השנה, הוא שואל את השאלה הזאת, כולו מבין מה זה ראש השנה. נכון, אתה צודק, בחגים אחרים תהיה עם המשפחה, אתה צודק, זה חגים משפחתיים. אסור לשכוח שראש השנה זה משפט, זה יום הדין. כל השנה וכל החיים שלך, עכשיו הולכים לדון אותך. ביום הדין, על מה אתה חושב עכשיו? אתה חושב שאם היינו יודעים עכשיו שיש משפט פה בארץ, משפט מאוד מכריע, לא היינו עושים את כל ההשתדלות שבעולם לצאת זכאים במשפט הזה? ודאי שכן. פה זה משפט לפני הקדוש ברוך הוא שיקבע את כל השנה ואת כל החיים שלנו ולנצח נצחים זה משפיע. כל ראש השנה. בוודאי ובוודאי שמי שמבין מה זה ראש השנה, ודאי שאין לו שאלה איך עוזבים את המשפחה. ודאי שבברסלב שנשים הבינו מה זה ראש השנה, זה מקרים שאנחנו יודעים, היו תופסות מטאטא. לפני ראש השנה, מרביצות לבעל שלהם, מה אתה לא נוסע לאומן? אתה השתגעת? מה אתה רוצה, שאנחנו נסבול כל השנה? תדע לך, אם אתה לא נוסע לאומן, אז אני מתפללת שכל הדין יהיה רק עליך, כי אני רציתי לשלוח אותך לאומן. אז יש הרבה שמגיעים אחרי מכות של מטאטא, שמגיעים לאומן אחרי מכות של מטאטא.
אז אחד הדברים שרבנו גילה לנו פה, את הנקודה הזאת, שהצדיק, הצדיק פועל, פועל בשבילנו פעולות מאוד גדולות. כשמגיע לרבנו אדם, נניח בינוני, יש לו קצת מצוות, יש לו קצת עבירות, אז הצדיק יכול לפעול לאדם הזה, הוא עולה לבית דין, מתחיל להמליץ עליו טוב, ממתיק מעליו את הדין, מלמד זכות על העבירות שלו, תראו, לא היה כל כך השם וכן הלאה. ואז הוא ממתיק את הדינים. אבל קורה, בפרט שאנחנו רואים את זה, ברוך השם, כל ראש השנה זה רק הולך וגדל. לפעמים מגיעים לרבנו מצבים כאלה, תיקים כאלה קשים, שאין שום בית דין שמוכן בכלל להתייחס לתיק הזה. זה ישר לפסוק מאסר עולם, זה את כל האנשים שבעולם, להכניס בן אדם לאזיקים, לשרשראות, ותעיף אותו מפה. יש כאלה, יש כאלה מצבים. זה מה שרבנו גילה לנו. רבנו גילה לנו פה דבר נורא. שאפילו יבוא בן אדם שעבר אלף אלפי פעמים על כל התורה כולה. ואי אפשר ללמד עליו זכות בשום בית דין למעלה. יש מצב שאי אפשר להבין. אי אפשר לא בעריך ולא בחוכמה ולא בבינה ולא באצילות ולא בשום בית דין לא מוכן לקבל יהודי כזה. יהודי כזה שמגיע עם כאלה תיקים על הגב שלו, כאלה עבירות, אז לא מוכנים להתייחס לכזה דבר. וכשמגיעים, כשמישהו מגיע לצדיק, ועם כזה תיק עליו, אז רבנו רואה שלא יקשיבו לו, בשום מקום לא יקשיבו לו. אז רבנו אומר, בסדר, לך תגיד תיקון הכללי. כשמגיע כזה יהודי, הוא אומר לו, לך תגיד תיקון הכללי בציוד שלי. לך תעשה קצת בידוי דברים, תן פרוטה לצדקה. מה זה בידוי דברים? הוא יודע לעשות בידוי דברים? זה ממלמל, משהו ממלמל. אבל ברגע שהגיע לרבנו, אז רבנו גילה לנו את הסוד הנורא הזה, והוא אמר שלנשמות כאלה רבנו עולה לקדוש ברוך הוא ואומר לו, בוא עכשיו ביני ובינך. זה העניין של הרשע דלא התיידע שמתגלה בראש השנה. לכן זה נקרא ראש. ראש השנה זה רשע דלא התיידע. זה הראש שלא נודע. שהצדיק יש לו את הכוח הזה לעלות למקום כזה נורא, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אתה סיבות את ליבו אחורנית. אתה גרמת לו את כל המצב הזה. כביכול, עכשיו היהודי הזה הגיע אליי. הוא סומך עליי שאני אוכל להמליץ עליו טוב. אז אני אומר לך, אתה סיבות את ליבו אחורנית. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לצדיק, אתה צודק, אני עושה תשובה, אני מבקש ממנו מחילה, לך תמשיך עליו רחמים. לכן רבנו אומר, שמגיעים אל הצדיק, מגיעים אל רבנו בראש השנה, אין שער ואין שום מצב שאין לו תיקון ורפואה. למה אין מצב שאין לו רפואה ותיקון? בגלל שאם באמת בשום עולם אין לו תיקון ורפואה, אז רבנו אמר, אז אני אעלה בשבילו לרשע דלא התיידע. הוא אוסף את כל התיקים, רבנו בערב ראש השנה מסדר, הוא יודע את כל מי שמגיע אליו, הוא עושה, זה אפשר להמתיק באצילות, זה אפשר להמתיק בבריאה. אבל בדרך כלל, ברוך השם, יותר ויותר מתרבים. אז שמעתי ששנה שעברה היו לו 9,000 תיקים שאי אפשר להמתיק בשום בית דין. אז עבדנו בראש השנה לקח את כל 9,000 תיקים האלה, אחד אחד, עלה לרשע דלא התיידע, ואמר לקדוש ברוך הוא, כל 9,000 האלה תיקים, אתה הסיבות את ליבם אחורנית. מה זה פועל הדבר הזה? אז אומר, רבנו גילה לנו את הסוד הנורא הזה, שזה ממשיך רחמים גדולים, כאלה רחמים גדולים, על האדם, שהאדם מקבל כוחות מיוחדים לחזור בתשובה ולתקן, אף על פי שלפי כל ההנהגה לא היה מגיע לו. יש מצב שאדם כל כך ירד וכל כך קלקל שאין לו זכות כבר להגיע לתיקון שלו. מה הכוונה אין לו זכות? הרי כתוב ולא ידח ממנו נידח. אז כתוב הרבה את זה בספרים. שיש מצב שבגלגול הזה אדם לא יכול לתקן. הנשמה שלו תזכה לתיקון שלה, אבל היא תצטרך למות ולבוא בגלגול נוסף או במקום אחר, ואז שם היא תגיע לתיקון. אבל בגלגול הזה יש עבירות ויש ירידות. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין בספר תקנת השבים, הוא אומר, יש כאלה עבירות שאין עליהן תיקון בגלגול הזה, והם יצטרכו למות ולבוא בגלגול אחר. אבל אומר רבי צדוק, בלשון הזאת, בספר תקנת השבים, הוא אומר, אבל יש צדיק שנקרא הקפצן בלי הרגליים. בלי הרגליים. ואם האדם יגיע אל הצדיק הזה, שנקרא הקפצן בלי הרגליים, הוא לא משנה מה היה ואיזה עבירות הוא עשה, הוא יכול לתקן אותו בגלגול הזה ובגוף הזה. זה חידוש גדול מאוד שרבי צדוק ידע מכל הסוד הזה. רבי צדוק ידע מכל הסוד הזה שהצדיק האמת הוא נקרא הקפצן בלי הרגליים, כמו שמובא בסיפורי מעשיות ובזוהר הקדוש, כי הקפצן בלי הרגליים מוזכר גם בזוהר הקדוש, על סיפורים על ההוא קיטע, על אותו קיטע, שזה מרמז
על נשמת משיח בן דוד, והצדיקים שהם מבחינת משיח בן דוד, הם יש להם את הכוח לעלות לרשע דלא התיידע, לעלות למקום הזה ולהגיד לבן אדם, להגיד לקדוש ברוך הוא, פלוני שהגיע אליי, אתה חייב לרחם עליו, כי אתה גרמת לו את כל זה. ואז היא ממשיך רחמים וחסדים חדשים לגמרי. כי באמת, הצדיק לא רוצה לבטל את הבחירה של האדם. הצדיק לא לוקח, זה לא שעכשיו הוא שאמר את זה לקדוש ברוך הוא, אז אין יותר בחירה לאדם. לא, יש בחירה לאדם. אבל מכיוון שלא היה לו זכות בכלל לבחור בטוב, הצדיק המשיך עליו חסדים ורחמים, ממשיך השפעות חדשות לגמרי על האדם הזה, והאדם הזה עכשיו יכול להתחזק בתורה, בתשובה, ולתקן את הכל. פירוש הדבר שכל התפילה הזאת היא בעצם נותנת כוח מיוחד לאדם, שהאדם יכול להתחיל לחזור אל הקדושה. ולולא התפילה הזאת, לא היה יכול בשום פנים באופן להגיע לתיקון שלו. וזה דבר נורא מאוד, שאנחנו כולנו צריכים לדעת שאחד ההכנות שלנו לראש השנה, עכשיו זה אלול, ואלול כידוע זה ההכנה לראש השנה, אז אחת ההכנות שלנו, אחת הנקודות היסודיות ביותר בהכנה, זה להבין את עניין ראש השנה בכלל ובפרט אצל רבנו. שראש השנה, כתוב בספר שער הכוונות של רבנו ארי הקדוש, אומר רבנו ארי, שבראש השנה כל העולמות חוזרים למצבם שהם היו בשעת בריאת העולם. באלף בתשרי, שזה ראש השנה, נברא האדם, וביום הזה, אז כל העולמות הרוחניים הם נמצאים באותו מצב שהם היו בשעה שהאדם הראשון נברא. וכל זה, מה זה בא ללמד אותנו? מה אנחנו יכולים ללמוד שכל העולמות חוזרים למצב בראשית? אומרים המפרשים של הארי הקדוש, רבי נתן מביא את זה בליקוטי הלכות, שצריך לדעת שזה כפשוטו. באמת, מבחינה רוחנית, כל העולמות נבראים מחדש. אנחנו נבראים מחדש. אדם שמגיע לראש השנה, אז לפני כמה ימים דיברתי עם מישהו, אז הוא כועס בבית, אמרתי לו, תשמע, אתה אדם טוב, קצת פחות תכעס בבית. אמר לי, אני לא יכול, אני מכיר את עצמי, אני כזה כעסן. הוא אומר, אני אומר, זה לא בסדר, אבל אני כזה כעסן, אני לא יכול לכעוס בבית. אני ניסיתי עוד קצת לשכנע אותו שיעבוד, אבל הוא כל כך משוכנע שהוא הכעסן, שהמהות שלו זה כעסן. הוא לא יכול לצאת מזה, זה המהות שלו. אם הוא יפסיק לכעוס, זה לא הוא, זה הוא ימות. החיים שלו, החיות שלו זה רק שהוא כועס. אז זה אי אפשר לשכנע אותו בכלל, בכלל אי אפשר לשכנע אותו שיתחיל לעבוד על זה. אז ראיתי שאין לי מי לדבר, אז אמרתי לו, טוב, אני מקבל את הטענה שלך, הטענה שלך נכונה עד כניסת, עד צאת הכוכבים של ראש השנה. למה? כי עד צאת הכוכבים של ראש השנה, אז זה אתה, נניח קוראים לו רובן, אז אתה רובן, זה רובן שאתה מכיר. זהו, תדע לך איך שנכנס, איך שנכנס ראש השנה, הכל נברא מחדש, אתה יכול לקבל השפעות חדשות לגמרי. אתה יכול לקבל הכל, הכל חדש לגמרי. אז כל הטענות שלך אמרתי לו, מכיוון שזה באלול, יכלתי להגיד לו את זה. אבל אין הרבה זמן. שיחס עוד כמה ימים, שיסבור קצת דברים בבית עוד כמה ימים, אבל העיקר שבראש השנה הזה יבין ויאמין שהוא יכול לקבל נשמה חדשה לגמרי. אז אנחנו, זה ההכנה. אחת ההכנות שלנו זה להאמין שרבנו כפשוטו, ממש בצורה הכי פשוטה, רבנו, בכפי האמונה שלנו בזה, רבנו יכול לתת לנו נשמות חדשות לגמרי. וגם אם האדם כבר, ברוך השם, רואה שהוא השתנה, הוא מסתכל מאז שהתחלתי להתקרב לצדיק עד היום, כמה שינויים, ברוך השם, ואנחנו שמחים בזה, מודים על זה, אבל צריך לדעת, מה שרבנו יכול לתת לנו, זה עדיין קיבלנו כמו שקיבלנו טיפה מן הים. צריך לדעת, גם אם האדם היום, ברוך השם, עולה וזוכה ויש לו אמונה, הכל זה דברים נפלאים. זה עדיין רק טיפה מן הים אשר רבנו יכול לתת לנו. שלא נתבלבל בזה. כי היצר הרע בא לבלבל את האדם. זה לא כך. זה בכלל לא מה שרבנו רצה לעשות איתנו. עדיין לא הגענו בכלל לעניין של רבנו. ברוך השם שאנחנו הולכים בדרך. אבל רבנו יכול לתת לנו עוד אין סוף ביחס למה שקיבלנו ממנו. אז רבנו אמר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. הצדיק לא אמר את זה סתם, הוא לא... הצדיק זה לא איזה משורר היום של מצד הפזמונים, כותב שירים כאלה, פזמונים. זה כל דיבור שהצדיק אמר, צריך לדעת, זה האמת לאמיתה. זה האמת לאמיתה בכל העולמות. כשהרבנו אומר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש, זה כמו הלכה שנחתמה בכל העולמות. רק זה תלוי בנו. אז הרבנו אמר, תאמינו בעצמכם.
אחד הדברים, אדם היום מפחד שהוא לא שמר את העיניים מספיק, אולי הוא קצת מתגאה. בסדר, זה טוב שהם מפחדים מזה. אבל לעתיד לבוא, יראו לאדם שהכל זה בסדר, עשית תשובה, תיקנת את הכל, יתבעו אותו שהוא לא מאמין בעצמו. זה שהצדיק לא, שהאדם לא מאמין בעצמו. רבנו אמר את זה לרבי נתן. לרבי נתן שהיה צדיק נורא וקדוש מאוד, רבנו אמר, תביעה אחת נשארה עליך בשמיים, שאתה לא מאמין בעצמך. אז צריך לדעת שיש כזה דבר, יש יצר רק כזה שאדם לא מאמין בעצמו. אז עכשיו, בחודש אלול, אנחנו צריכים לעשות תשובה על זה. מה הכוונה? אנחנו צריכים לדעת שבראש השנה הזה, בעזרת השם, נזכה להיות אצל הצדיק, ורבנו יכול לפתוח לנו אין ספור שערים, אנחנו אפילו לא יודעים מה שרבנו יכול לפעול בשבילנו, שלא נחשוב שיש לנו איזושהי השגה בזה, רבנו יכול לעשות אותנו קדושים וטהורים ומלאכים, כמורו ממש. רבנו אמר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש, אז הדיבור של רבנו זה כפשוטו. הוא יכול לעשות אותנו כמוהו ממש. זה כל, יש כל מיני סברות וכל מיני קושיות, כי הכל הקושיות, כי אדם לא מאמין, זה כזה דיבור. אנחנו מבינים את זה. אז יש כל מיני תירוצים להתפלפל בזה. אבל צריך לדעת שהאמת, רבנו הדגיש את זה. רבנו יכול להגיד, אני יכול לעשות אתכם כמוני. למה הוא אמר ממש? שלא נפקפק בדיבור. אני לא עכשיו הולך לדבר. אז ההכנה שלנו זה בראש השנה לבקש מהשם, השם תעזור לי להאמין באמת בדיבורים האלה של רבנו. תאיר בי בלב שבאמת רבנו יכול להפוך אותי לגמרי. ואז בעזרת השם, שנזכה להגיע לציון, אז זה מותר לדבר עם הצדיק, כמו שדיברנו על זה בעבר, קצת נחדד את זה לפני הנסיעה, את הנקודה הזאת מותר לדבר עם הצדיק, וצריך לבוא אל רבנו. רבנו אומר שראש השנה זה דין, אז לנו גם כן מותר לבוא איתו בדין. מה הדין? רבנו, אנחנו צריכים להזכיר לרבנו, להגיד לרבנו, אתה אמרת שמי שיבוא אליך יגיד תיקון הכללי, פרוטה לצדקה, תעשה לו טובה נצחית ואתה יכול להפוך אותנו לגמרי, הנה עשינו את שלנו. עכשיו אתה חייב לעשות את שלך, אנחנו מחייבים אותך. על פי הדיבורים שלך, אנחנו מחייבים אותך לעשות אותנו כמוך ממש. אנחנו לא מבטרים, לא, אני לא מבטר אפילו על אחוז אחד, לא מבטר. לא יודע איך אתה תעשה, אין לי מושג איך אתה רוצה לעשות את זה, רק ברחמים וחסדים, תהפוך אותי להיות כמוך ממש. וצריך לדעת שכשבאים לרבנו עם הטענות האלה, אז רבנו שמח מאוד. אז הצדיקים אוהבים שבאים אליהם בהתעוררות כזאת, ומבקשים מהם, תפעל בשבילי, תעלה לרשת אלו התיידע, תהפוך את כל הנשמה שלי. כי רבנו רצה לעשות אותנו, שזה למעשה הגאולה הכללית והפרטית, שכל אחד שואל, מה רבנו רצה מאיתנו? לאן הוא רצה שאנחנו נגיע? אז למעשה בחיי מוהר"ן מובא שם שיחה של רבנו, שרבנו אמר לה, הוא היה עם התלמידים הקרובים שלו, ורבנו אמר, נכון, אתם אנשים כשרים, אבל לא לכך הייתה כוונתי. בכלל לא רציתי שתהיו צדיקים. מה רציתי שתהיו? אז רבנו אמר שם את המשפט הידוע, רציתי שתהיו כחיות הנועמות ביער לילות שלמים. מה זה חיות הנועמות ביער לילות שלמים? אז קודם כל כפשוטו. קודם כל צריך לדעת כפשוטו, רבנו רצה שיהיה לכל יהודי, לכל אחד מהאנשים שמתקרבים אליו, כזה לב, זה נקרא לב בשר. לב בשר זה לב שמרגיש את הקדוש ברוך הוא. לב שמרגיש אהבת השם, יראת השם. ורבנו רצה שיהיה לנו כזה לב, שאנחנו אחרי הערבית נלך, מי שנשוי ישתה צלחת מרק עם אשתו רבע שעה, אם היא בצמצום אז 20 דקות, ואחרי זה הוא ילך ליער, אחרי חצי שעה, אחרי תפילת ערבית, הוא ילך ליער, ועד אחרי עלות השחר, הוא יעמוד ביער עם כאלה דיבורים וכאלה כיסופים וכאלה ניגונים, כאלה רצונות, שהוא בכלל לא ירגיש שהוא ביער, שהוא בלילה, שעבר בכלל כמה שעות, מרוב הכיסופים ואהבת השם שבוערת בו. אז צריך לדעת שזה מה שרבנו רצה מאיתנו. כי רבנו בעצמו אמר את זה, רציתי שתהיו כחיות הנועמות ביער לילות שלמים. ואם רבנו אמר את הדיבור הזה, אז זה אפשרי. ובאמת ידוע שהייתה חבורה של חסידי ברסלב באומן, זה אחרי מלחמת העולם הראשונה, רב לוי יצחק בנדר, שעלה לארץ והקים את חסידות ברסלב, אז הוא הכיר אותם, הוא היה שם, והוא מספר שהיו שם מבני החבורה שהיו כפשוטו זכו להגיע למה שרבנו רצה. כחיות הנועמות ביער לילות שלמים. הוא מספר שם על יהודים מבוגרים שהיו יוצאים במינוס 20, מינוס 30 בלילות החורף, וזה לילות ארוכים מאוד, ו-14-15 שעות,
אז נניח, היו קצת יושבים עם האישה, אז נוריד 12 שעות, היו עומדים 12 שעות במינוס 20, ומרוב הכיסופים לשם, לא היו בכלל מרגישים את הקור. ומי שחושב שזה גוזמה, אז אני יודע שגם היום יש אנשים שעשו את זה כל החורף. בחורפים האחרונים, אני מכיר אנשים שיצאו לכמה שעות ליער, כי הציון של רבנו כל הזמן מעורר את הלבבות. אז זה אנחנו מגיעים לרבנו, זה אנחנו צריכים לבקש. אנחנו צריכים לבקש מרבנו, אנחנו רוצים כל אחד שיעשה סדר יום. צריך לבוא לרבנו עם סדר יום מוכן. מי שלא זוכר בעל פה, שירשום. יש עכשיו שלושה שבועות לרשום, אפשר לעבוד על זה, אפשר להתייעץ, ללכת לרבנים, פוסקים, לשאול איזה סדר יום נכון לבנות. ומה אנחנו צריכים למלות בסדר יום? יש 24 שעות, צריך למלות 23 שעות ו-45 דקות. להשאיר רבע שעה לשינה. רבע שעה לישון, כי זה אנחנו מחמירים, כ-60 נשמתים של דוד המלך, אנחנו מחמירים בזה, 23 שעות ו-45 דקות למלות את זה. לבוא עם הפתקה הזאת לרבנו, מה זה הפתקה הזאת? זה המלצה, לא חייבים. 8 שעות גמרא, 4 שעות קבלה, 3 שעות ליקוטי מוהר"ן, 4 שעות התבודדות, לעשות חשבון אם נשאר עוד משהו, אז אני צריך להכניס הלכות, למלות, משניות, אז ולבוא עם אם זה לרבנו, ולהגיד לרבנו, זה מה שאנחנו רוצים. זה הנקודה שאנחנו רוצים, וזה רבנו, זה מה שרבנו מגלה לנו. כפי האמונה שלנו בראש השנה, ביום הזה, ובכוח של הצדיק, ככה הדברים נפעלים. וכדי להתחזק, אנחנו יכולים קצת, אפשר כדי להתחזק, אז אפשר מן הסתם, מי שכבר נסע כמה פעמים, נתקל בזה וראה את זה, והרבה פעמים ראינו אנשים שמגיעים פעם ראשונה או פעם שנייה לאומן, וקשה לי מאוד להגדיר את המצב המדויק הרוחני שהם היו כשהם הגיעו לאומן, אבל אני רק אגיד מה הייתי מעדיף. הייתי מעדיף שלא להיפגש איתם בסמטה חשוכה באמצע הלילה לבד. זה סוג של אנשים כאלה, מגיעים לרבנו, רואים, עובר עוד שנה, עובר עוד שנתיים, עוד שלוש שנים, פתאום אתה רואה בן אדם חדש לגמרי. זה שם אפשר לראות איך הקדוש ברוך הוא בורא הקדוש ברוך הוא נותן כוח לצדיק לברוא נשמות. אדם מקבל נשמה חדשה, פתאום הוא מקבל פנים חדשות, הכל חדש לגמרי. אז זה אנחנו צריכים לדעת שלרבנו יש את הכוח הזה. לרבנו יש את הכוח לפעול את כל הפעולות האלה. בהמשך רבנו אומר שהתפילות של ראש השנה הן לא פועלות רק לנו בעצמנו, אלא הן פועלות גם לכלל ישראל. לכלל ישראל התפילות האלה פועלות. רבנו אומר שהתפילה של ראש השנה היא לא פועלת רק בשביל מי שהגיע לרבנו, אלא יש בזה סודות מאוד גדולים, זה פועל בכלל בשביל נשמות אחרות לגמרי, שבכלל לא יודעות מראש השנה. צריך לדעת כלל גדול, אין יהודי בעולם, לא היה כזה דבר מעולם יהודי שלא ידע מה זה יום טוב. כולם שומרים, כל יהודי שומר יום טוב. הלכות יום טוב, כולם שומרים. אבל מה אנחנו אומרים? לכאורה אנחנו לא רואים את זה. אז צריך לדעת שאנחנו לא רואים נכון. מדוע? כי אני מכיר הרבה יהודים שביום טוב הם נוסעים לים. עכשיו, למה הם נוסעים לים? ביום חול רגיל הם לא נוסעים לים. נכון? הם עובדים. אז למה ביום טוב הם נוסעים לים? כי הם יודעים שעכשיו זה יום טוב. רק מה, הם הבינו לפי הבנתם שההלכות של יום טוב זה לנסוע לים. או ללכת למלון, או לנסוע ללכת לאיזה מסיבה. זה לא בגלל שהם כופרים ביום טוב. הם מבינים שזה ההלכות של יום טוב. ככה הם חושבים שהם מקיימים את הלכות יום טוב. אז צריך לדעת, זה כל העם בשגגה. אז כולם שומרים את היום טוב. כל יהודי שומר הלכות יום טוב, אם אתם שומעים על מישהו שנסע עכשיו לאיזו מסיבה ביוון, בראש השנה, זה מכיוון שהוא חושב שככה צריך לשמור את היום טוב. זה לא חס ושלום נגד היום טוב. הפוך. יש לו נקודה פנימית שהוא מתחבר עם היום טוב. רק החיבור שלו... רק החיבור שלו זה כך. אז רבנו גילה לנו סוד מאוד גדול, שרבנו בראש השנה פועל להוציא גם נשמות שבכלל לא יודעים, לא יודעים כלום. יש אנשים שעכשיו בראש השנה, לפני שנה הם היו באיזה מסיבה, היו באיזה חוף, אולי באיזה מלון, אולי באיזה טיול, באוקיינוס השקט או באיזשהו מקום בעולם, וכבר אז רבנו כבר התחיל להוציא את הנשמות שלהם. התחיל להוציא את הנשמות שלהם, ואיך אנחנו יכולים לראות את זה? בראש השנה הקרוב. מי שרבנו הוציא אותו בשנה שעברה, השנה הזאת הוא כבר מתחיל להגיע אל הצדיק. וכל שנה זה רק הולך ומתרבה ומתחזק. אז רבנו פה אומר דבר נורא.
רבנו אומר, יש צירוף, צירוף של התפילות. ומה זה הצירוף של התפילות? זה כל יהודי, כל אחד שמגיע בראש השנה, אז רבנו אומר, הוא משנה את כל הכוחות ואת כל הצירופים והתיקונים שהצדיק יכול לפעול בשביל כלל עם ישראל. אם הגיע אחד יותר, זה שינה באין סוף בחינות את כל הצירופים ואת כל התיקונים שנעשים בראש השנה. אז רבנו מביא את זה פה, בהמשך התורה רבנו מביא את זה על פי חשבון, שכתוב בספר היצירה. ספר היצירה זה ספר עמוק מאוד בסודות בריאת העולם, שמיוחס לאברהם אבינו, שהוא כתב את הספר הזה. ושם כתוב בספר היצירה, שכשיהודים מתכנסים ביחד להתפלל, יש חשבון מתמטי. יש חשבון מתמטי איך לעשות את החשבון של הצירופים. במתמטיקה היום קוראים לחשבון הזה עצרת. איך עושים את החשבון הזה? על פי מה עושים את זה? למשל, אם יש ארבעה יהודים שמתפללים, כמה צירופים נעשה מארבעה יהודים שמתפללים ביחד? אז כתוב בספר היצירה, ארבע עצרת. איך עושים את זה? 1 × 2 × 3 × 4. אז יצא 2 × 3 = 6 × 4 = 24. אז בספר היצירה כתוב שמארבעה יהודים שמתפללים ביחד נעשים 24 צירופים. אז בואו נראה, הצטרף אליהם עוד אחד, 5. אז כמה עכשיו צירופים נעשים? 24 × 5 = 120. זאת אומרת, החמישי העלה את התיקונים והצירופים של התפילה מ-24 ל-120. אז בסדר, בואו נמשיך. עכשיו אנחנו עושים שמי שמחזיק עכשיו ראש בחשבון הזה, אז שיכוון לעשות תשובה על כל השיעורי מתמטיקה והחשבון שהוא לא הקשיב מכיתה א'. עכשיו יש אפשרות לעשות תיקון ותשובה על כל השיעורי חשבון. מי שהפריע למורה או למורה להסביר, אז הוא צריך מאוד מאוד להקשיב, כי זה יחפר לו על הכל. גם מי שהרביץ למורה גם כן. אז זה גם יתקל את זה. אז היינו בחמש. חמש עצרת, אמרנו זה 120. שש עצרת, זה יוצא כבר 720. שש עצרת זה כבר, אז עוד אחד מ-5 ל-6, אלא את זה מ-120 ל-720. שבע עצרת כמה זה? 720 כפול 7. אז אנחנו כבר ב-4,900 ו-5,040. אז שבע עצרת זה יוצא 5,040. יקבל? כן, כן. זה, תמשיכו, תדבקו. עכשיו, 5,040 זה, כמה אמרנו זה? שבע. שבע עצרת. בואו נעשה 8 עצרת. זה 5,040 כפול 8, אז אנחנו יש לנו 40,320. בסדר? ציוד טוב? 40,320? כן, כן. ציוד טוב, יש ציוד טוב. אז בשמונה עצרת, שמונה עצרת כבר הגענו ל-40,320. אז כמה כל אחד 9 עצרת, זה כבר 40,320 כפול 9. 360, הם משיכו כבר את החשבון. כבר אנחנו ב-360,000 וקצת. אז עכשיו נעשה 10 עצרת. מה היינו עכשיו? 9? 3,600,000 זה כבר 10 עצרת. זאת אומרת, כל אחד שהם עושים, משנה את כל הצירופים. אבל בעזרת השם, שנה שעברה היה 32,000 איש. בערך. אז עכשיו, מי יכול לעשות חשבון 32,000 עצרת? זה לא, זה מספר שעוד לא נכתב. עוד לא נכתב המספר הזה, 32,000 עצרת. אין כזה מספר. הם לא הגיעו לשם. מה? 116 מיליארד. זה לא יכול להיות. זה הרבה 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 יותר. הוא נתקע שם. שם הוא נתקע עכשיו. שם הוא נתקע. זה הרבה הרבה יותר. זה הרבה יותר. אז כל אחד, אם יש 32,000, והגיע עוד אחד, אז צריך לעשות את כל המספר כפול 32,000. אז זה מה שרבן אומר. איזה כוח יש לצירופים, לכל יהודי שמצטרף לקיבוץ ולמניין, איזה כוח יש לו לעשות כאלה שינויים וכאלה תיקונים? ובעזרת השם, השנה הזאת נזכה שיהיה 40,000 לפחות, ויהיה כאלה צירופים, כאלה כבר תיקונים יהיה, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יגלה לנו את נשמת משיח צדקנו. יש הודעה, כנראה, אפשר לברר את זה, וכנראה שמחר יהיה שיעור בתל אביב ברחוב מלצ'ט 41. מי שרוצה יכול להגיע. לא, אין שיעור, זה לא... באיזה שעה?
לא, אנחנו לא מסמנים מינוס לבית שבע. מה? שמונה וחצי. תביא לי בבקשה סידור. סידור לקדיש מים. סידור לקדיש מים. הרב. תודה. שם שהוא ראשי המנחנוך שכאילו מסביר למה הוא זכה להיות מלאך וכל זה, הוא אומר ש-300 שנה הוא היה תחת ה... לא יודע, הבנתי נכון, תחת ההנהגה של שם אלוקים. מה זה אומר? כאילו עבר עליו הרבה דינים ו... כן, אני זוכר, אני ראיתי את זה אלוקים דה יודין במילוי יודו, הוא אומר
דווקא כאילו. שם אלוקים במילה.